כנראה שבעוד כמה שנים מי יודע כמה, וקריסטיאנו רונלדו יתלה את הנעליים. סי! בינתיים אנחנו יכולים לתלות תקוות בבנו הצעיר רונלדו ג'וניור, שמצליח לחורר רשתות במדי מנצ'סטר יונייטד. הכוכב הצעיר כבש בטורניר הבינלאומי שנערך בקוסטה בראבה ביחד עם קבוצתו מנצ'סטר יונייטד. זה התחיל ברביעי שכבש את השער החמישי לזכות יונייטד בניצחון על ג'רום סבת. רונלדו ניצל את הביתה החופשית הנמוכה ודחק את הכדור מקרוב לרשת. הוכיח שיש לו תנועה מעולה ללא כדור, התמצות ברחבה. וכמובן, שהיורש הצעיר לא שכח את החגיגה האיקונית של אבא, ועשה זאת עם חיוך גדול על השפתיים. למחרת, קריסטיאנו הצעיר שוב התכבד בכיבוש. הפעם זאת כבר הייתה ביתה יותר מרשימה מתוך הרחבה, ישירות לרשת של השוער, בניצחון 7-1 על אסקאלה. גם כאן, הקהל כבר חיכה שהיורש הצעיר יחגוג בדיוק כמו אבא. ולמרות החגיגות את הטורניר סיימו רונלדו ומנצ'סטר בשלב רבע הגמר אחרי שהופסו בתוצאה 5-0 לאתלטיקו מדריד, שהספיקה להגיע עד לגמר ולהפסיד לברצלונה. בינתיים אבא רונלדו חווה גם כן שבוע של רכבת הרים עם תקרית עם מועד צעיר ופלאפון שבור. בשבעה ימים לאחר מכן 3 על נוריץ' בניצחון 3-2 של היונייטד. ומי יודע אם רונלדו או אבא ימשיך לשחק עוד 4-5 שנים, אולי נזכה לראות את השניים ביחד על הדשא. קשה להאמין, אבל עם רונלדו אי אפשר לדעת.